מים זה חסד. מים נקראים גם מים חיים. מים מחיה את כל הבריאה, וגם חסד אלוקי, ולכן הבריאה מתחילה עם מים. ברוח אלוקי מרחפת על פני המים. מים זה היסוד של הכל. המדע גם טוען שהמימן, ההידרוגן, זה היסיס של כל החומרים האחרים בעולם. החומר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא, זה ההידרוגן, כמו שכתוב, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. כמו שכתוב בבראשית מים, אז המים זה היה היסוד של הכל. כי חסד. ולכן הגוף של האדם מלא מים. זכר זה 70 עד 73 אחוז, נקבה זה 50 ומשהו אחוז. למה? כמה אחוז עוד פעם? בין 70 ל-73 אחוז זה זכר, והנקבה זה קצת יותר מ-50 אחוז. למה? הבן של רב וסרמן אמר, קוראים לי וסרמן מפני זה. רב שמחה וסרמן, בן של רב, איך עונן? ככה אמר עצמה. כן, למה? בקבלה איש נקרא חסד ואישה נקרא דין, אז לכן יש לאיש יותר, איש יש יותר חסד, יותר מים בגוף. אבל במים יש גם כן מים כבדים, אתם יודעים יש טיפות זהירות בכל מים, יש מים כבדים גם. המים הכבדים האלה זה מוות. זה לא מצמיח, מוות, מזה עושים פצצות מימן. הפצצה הכי קשה בעולם זה מימן, זה יהיה עוד פעם מדרגן. המים זה חסד, זה מצד שני זה דין. למה? השם של אלוקים, הוויה, זה חסד. יודקי זה דין. גם הפוך, אלוקים זה דין, אז יש שם א' ל' זה חסד. אתם מבינים לאן הדברים מובילים. המים זה חסד, אבל גם דין. לכן עונשים באים גם ממים. כשהתחילה עבודה זרה בעולם, זה היה מים, עונש. אוקיינוס שטף את מה שחושבים שהיה אטלנטיס, אטלנטיק. יבשת, כתוב בחז"ל ששליש עולם נטבע באוקיינוס. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעניש את העולם עם מבול, כתוב אני מביא את המבול מים על הארץ, הדגשה של מים. יש במשנה במסכת אבות, על הלל, אפורה גולגולת צפה על פני המים, הדגשה מים. עוד פעם מים, שואל המהר"ל למה מדגישים מים? כתוב, הירא גולגולת צפה על פני המים, אמר אל דאף תהפוך, עזוב את עפר יתופון. מים, עוד פעם זה הדגשה. כשהמשנה רוצה להגיד על התלמידים רעים מה אומרים שם, שתבואו, שלא תיזהרו בחכמים, תיזהרו בדרכם שמא תבואו למקום המים הרעים, מים הרעים, ישתו התלמידים וימותו. יש ביטוי גם מים רעים. את הסוטה נותנים לה לשתות מים מעוררים. את המצורע מתארים במים חיים. משה רבנו נתן לשתות. מים חיים, כן. את העגל, שם היה כבר העגל בפנים, אבל אני מדבר על המים לבד. יש לנו מים חיים ומים מעוררים. המים, יש להם את שני התכונות האלה. הכל תלוי בחיי האדם. במיוחד אתם יודעים שהיום המים התגלה, שהמים זה הכי רגיש לדברים מוכניים. כל השם על המים, הכל של הקדוש ברוך הוא כאילו על המים. הדברים הכי רוחניים זה מים. כשאתה מדבר טוב על יד המים, יש גם ניסוי. אם בירכת על המים, אז המים האלה מצמיחים יותר טוב. קיללת על יד המים, המים האלה ממש לא, לא, פועלים לא טוב. לכן אסור לעמוד ליד רשע. אסור לעמוד? ליד רשע. להרחק משכן רע. אתה לא מדבר איתו כלום, אבל המים שבתוכו רעים, וגם זה העונש שקוראים לבן אדם. לא הבנתי, מה אסור? לעמוד ליד רשע. להתרחק, צריך להתרחק, למה? זה משפיע, איך זה משפיע? המים שבתוכו מים מקולקלים, ומשפיעים על המים שבגוף שלנו. זה מסביר מאוד את העניין הזה, מה זה צריך להתרחק מרשעים. אפילו שאתה לא רואה אותו, ולא, אין לך שום השפעה איתו. המציאות שבו, לכן העונש שבא לאדם, בא מעצמו. כיוון שהמים מושפעים, ועד הגוף שלנו מלא מים, אז לכן הדבר הכי, הכי רגיש בתוכנו, זה המים. אם דיברנו טוב, אז המים נהיו טובים בתוכנו.
דיברנו חלילה לרע, אז המים בתוכנו נהיה רע. אז העונש העצמי עשה... המים מסבירים לנו המון דברים. זה ההקדמה למה שצריך היום לשים לב, מה שקרה. האסונות האלה של הגשם, זה לא פשוט. אבל כתוב שגשמי ברכה היום. לא, זה לא היה גשמי ברכה, זה היה גשמי זהב. לא? זה לא הזמן. בגמרא כתוב שגשמי ברכה. לא, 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 לא. זה לא היה גשמי ברכה, זה היה גשמי זהב. כתוב, לא דיברו רעמים, אלא נפשט הקמימים שבלב. שמעתם אתמול את הרעמים, את הפצצות כל הזמן, מזכיר לנו רעמים של פצצות. איראן מאיימת כל הזמן עכשיו על תל אביב, נכון? ישראל מאיימת בחזרה על טהרן. אז אנחנו אומרים, כשיש, אני חושב, מאז דוד המלך לא היה הזדמנות כזאת שישראל תאיים על איזה מדינה כל כך חזקה כמו איראן. חזל אומרים, כשראית מלכיות מתגרות זו בזו, צפה למשיח. זה דבר לא נורמלי, שישראל מאיימת על איראן. וגם על רוסיה היא אמרה, אם הטילים של רוסיה יפגעו בישראלים, יפציצו אותה. מה קשה למים? חוצפה ישראל. מה קשה למים? היה שערה עכשיו, אתמול. שערה מה? שערה. תזנה שאתה בואו שערה. בטוב. דשת פגיב שלי. קוקה? דשת. מהשערה נרגו איזה 13 איש כבר, שני ערבים ואחד כעת מסעית שלא יודעים איפה היא הנהג, והשערה... המקרה הזה זה 10. מהשערה הזאת 13. А еще один пропал шофер автомобиля, который нагрелся. Да, его нет. Да, нашим. Да, девушка. Окей. Нам нашим. Да, нашим за день. Это мальчики и девочки. Это Айдэй Мазая Масада Зая. А девушка один парень, это бедуинский. Мамата в кисче Масада Зая. Масада Зая. Мужчина ли цава? משותף. זהו, בדיוק, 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 זה אחד הסיבות. זה אחד הסיבות שאני אזכיר. שגם היו נכנסות למערכת הזאת. בסדר, מי שנכנס למערכת כזאת, אז צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא יש. זה אני רוצה להקריא לכם. איזה מערכת? של בנים ובנות ביחד. בצבא. נשים בצבא. זה ברור לי שזה קשור לזה, אבל יש עוד דבר, גם כן שבת. אבל אני רוצה להקריא לכם בתנ"ך מה שכתוב. איך כתוב בתנ"ך דבר כזה שכדאי שתזכרו. משהו ממש דומה לזה. ואם לא אומר ככה. ושמעתם בקולו ותאמרו את פי השם, והייתם גם אתם וגם המלך אשר מלך עליכם אחרי השם אלוקיכם. כשמינו את שאול למלך, אז ואם לא תשמעו בקול השם, ומריתם את פי השם, והייתה יד השם בכם ובאבותיכם. גם אתה, התייצפו וראו את הדבר הגדול הזה אשר השם עשה לעיניכם. הלא קציר חיטים היום, אקרא אל השם ויתן קולות ומטר. קולות ומטר, מדגישים פה את הקולות גם כן, לא רק את הגשם, את הרעמים. רעמים זה מעניין מאוד המילה רעמים, רע מים, רעמים מיותר, את הברק צריך, גם, היה גם מכת ברק, נשרף, עוד, גם זה היה, לא רק זה, היה גם שריפה בגלל הסערה, זה שרף מחסן תבואה, מחסן באיזה קיבוץ, ברק פגע שם. זה אמון? כן. עושה שריפה ממש? שריפה גדולה היה. מבול לא היה בירושלים. נכון. הלא קציר חיטים היום, אקרא אל השם, ויתן קולות ומטר ודעו, ראו כי רעתכם רבה. ראו כי רעתכם רבה. ויקרא שמואל אל השם, ויתן השם קולות ומטר ביום ההוא. ויראו כל העם מאוד את השם ואת שמואל. ויאמרו כל העם אל שמואל, התפלל בעבדיך אל השם אלוקיך, ואל נמות, כי אספנו על כל חטאתנו רעה. ויאמר שמואל אל העם, אל תיראו אתם עשיתם את כל הרעה הזאת, אך אל תסור מאחרי השם ועבדו את השם בכל הרחם. תעשו תשובה וזהו. אז לקח את הגשם הזה, שערה לעשות כסימן שלא בסדר.
ובדיוק בנות מתו שם, בעיקר בנות, תשע בנות. בנות מהצבא? שרצו ללכת לצבא. מדם צבאי. שהכינו אותם ללכת לצבא. זה דבר אחד. גם אני אקריא לכם את זה איך שכתוב פה גם כן, זה הכל בשמואל כתוב גם. אשתי קוראת תהילים, אתמול היא פתחה עם משהו במדבר, מיד קרא איזשהו, אני לא זוכר מה, משהו במדבר, מיד פתחה את זה. ירם מן השמיים השם ועליון ייתן קולו. וישלח עצים ויפיצם ברק ביום, ויאמר אפיק ים יגלו מוסדות תבל, בגרת השם מנשמת אפיך רוח אפיך. ישלח ממרום וככן ימשל ממים רבים. גם זה תהילים, דוד אומר כאן דבר כזה. איזה פרק זה? בתהילים י"ח וגם בשמואל ב' כ"ט. תהילים זה הלשון של תהילים קצת עוד יותר ברור. זה אותו פרק, יש בה מים בתנך, ובתהילים זה קצת יותר חד אולי הלשון. גם שם רואים. הפסוק אומר גם, רוח שערה עושה דורו, שלג וכיתור רוח שערה עושה דורו. פה כתוב, פה יש יותר חריף בתהילים, כי גם מזכר הברד. אתם ראיתם, מי שראה את הברד, חיסה את הרצפה כמו שלג. מה המשמעות של הברד? ברד זה עונש גם כן, של וירם השם עליון ייתן כולו ברד וגחלי אש. איזה תחילים זה? י"ח מנגב, וירם בשמיים השם קולות השם נותן בשמיים, ייתן קולות ברד וגחלי אש. וישלח חיצה ויפיצם רקים רב היומם, ויראו אופי כמים ויגלו מה זה תבל. תהילים י"ח. זאת אומרת, זה לא צריך בשביל הצבוע והשדה. היה נזק עצום. לא רק לתבואה, החקלאות היה נזק, רק את שלשום היה כבר נזק של 13 מיליון, ואתמול היה עוד יותר נזק. זה לא גשמי ברכה, זה גשמי זעף, הקדוש ברוך הוא כועס. עכשיו, מה הוא כועס? בגלל שעיקר בנות נהרגו כאן, זה מראה שהקדוש ברוך הוא אומר, אין לבנות מה לחפש בצבא. זה דבר אחד. דבר שני, גם בשריפות. חז"ל אומרים, אין שריפה מצויה, אלא במקום של חילול שבת. רוצים עוד פעם בשבת לחלל עם הרכבת. מדינת ישראל השתגעה לגמרי עם החילולי שבת. עד היום, רשמית, לא היה דבר כזה שמדינת ישראל מחלל שבת בפרסיה. פעם אחת היה אצל ברק עם המשכן, אז הוא נפל. הממשלה שלו נפלה. הטורבינה. הטורבינה אומרים שעד היום לא עובדת. לא, שבת זה כללה. גם כל ההפגנות, בעיתון הקודם, אם אתם זוכרים מה שכתבתי, אני לא יודע אם אז סיפר מה שכתבתי בעיתון הקודם, על החילול שבת, מה שיוצא. כל ערב שבת יש לנו עכשיו בלגן בעזה, בדיוק, לקראת שבת, ערב שבת. רואים, אלה שני הדברים שצריך לשים לב. שלישית, זה כאילו מזהירים מאיראן. איראן מזהירה בקול, הקדוש ברוך הוא שלח לנו את הקולות הברקים האלה, את הרעמים, קודם, לשמוע מה עומד להתרחש חלילה. אז זה מה שרציתי בעניין הזה לומר. עכשיו, אני רוצה לדבר על פרשת השבוע, זה היה בקשר לנושא. מה למעשה עושים כדי לשים? מחכים למשיח. לחילול שבת. מה עושים בשביל? מה עושים במעשה? למעשה, אנחנו צריכים לחזק שמירת שבת אצלנו, כי זה יש, כי זה משפיע. לא, למעשה, אצלנו צריך לשמור שבת. מה?
לשמור שבת אצלנו יותר, להרגיש את קדושת השבת יותר. אבל במישור הממשלתי, אני לא יודע, אני אדם פרטי לא יכול לענות לך, אני יכול לענות לך מה שאדם פרטי צריך לעשות. אדם פרטי כשרואה קלקול צריך להתחזק, למה? כי זה מקרין, זה אפקט הדומינו, אם אנחנו מתחזקים אצלנו זה משפיע גם שם. זה מה שאדם הפרטי צריך לעשות. אדם צריך לצעוק, בשבילי נברא העולם. להתקרב לצדיק. אצלי היה מחשבה כזאת, שגשמים זה לא היו גשמים, עד שאדם לא התחיל להתפלל. כן. שגשמים כמתנה אחרי תפילה. כן. תוצאה של תפילה. כן. אנחנו לא מתפללים. הפוך, זה כללה. הגשמים האלה הם היו כללה. אנחנו לא מתפללים. לא, לגשמים. נכון, זה אז נתן גשם, הוא יכול להיות לטובה ולרע. זה היה גשמי זעף. גשמי, את כנראה לא הסתכלת בחוץ. מי שאת מראה את מאוד אפשר היה לצאת. מה זה לא הסתכלת? הסתכלת בחלון, זה מספיק חושך. גשמי זעף היה. לא גשמי ברכה בכלל לא, גשמי זעף. זה לא היה ברכה. זה כללה היה. אונס, לכן אמרתי לכם, אותו מקום שנותן את הברכה, יש את הכללה. לכן יש מים כבדים בתוך המים, כמו ששם של הקדוש ברוך הוא, חסד, יש גם דין. כי זה החסד האמיתי, שיש דין בעולם. אם אין דין בעולם, זה לא חסד. זה כי גם כן צריך להרתיע את הרשעים, וגם זה צריך לקפרה. אז זה כפרה. אז זה לא צר? האנשים של הקדוש ברוך הוא, זה ברכה, זה לא סתם. לא כואב לב, נכון? צריך מאוד לכאוב הלב. יו לי כאב אפילו על הערבים, כשקראתי אתמול את העיתון על הערבים, אמנם פחות כאב לי על הערבים, אבל גם אני אומר, מה זה, גם זה צריך לצייר, הקדוש ברוך הוא רוצה שכל העולם יהיה... מה זה, גם על בדואים, כן? שני בדואים. בדואים בנגב, מי היה? שני בדואים, תבואו. מה יש כזה רשמות? ילדה ונערה ונער בדואים תבואו. מה הקשר לאיראן? איראן זה הזרה משמיים קודם. הקולות שהיה שם אתמול הזכירו לנו קולות של מלחמה. הרעמים כל רגע. הרעמים כל רגע. אני לא יודע איך אתה אומר ברוסית רעמים. גרומים. יחן כל רעם היה ברק? לא, לא, לא ראיתי את הברקים כמו שאת הרמים בעיקר שמענו. וירם השם קולו, כתוב, זה לכן קראתי לכם את הפסוקים. ויתן קולות ומטר, שמואל אומר, כשרוצה להגיד שזה גשמי כללה, עונש, אומר, קולות ומרה, גם אצל פרו כתוב ככה. וגם במכת הברד, עיקר היה חלק רעמים. הגמרא אומרת, לא נבראו רעמים, אלא נפשי את הקמומיות שבלב. כשאדם שומע את הרעמים, אז אדם מרגיש כמו הוא קטן. הרעמים עושים ברכה או לא עושים ברכה? עושים ברכה, ודאי, עושים ברכה כשקורו אותו מלא עולם. ברכה עושים. ברכה עושים. לא נבראו רעמים אלא פשט את הלב? הקמומיות שבלב. הקמומיות שבלב. הגמרא אומר בברכות, לא נבראו רעמים אלא לפשט הקמומיות שבלב. האמת היא ככה שהברק אותי הפחיד יותר מרעמים. אני פעם לימדתי בנתניה. הייתי צריך ללכת, הישיבה הייתה מחוץ לעיר. היום הישיבה בתוך העיר כבר, גם נתניה גדלה. היה מחוץ לעיר, הייתי צריך ללכת בחורף, מהאוטובוס עד הישיבה, זה כמה מאות מטרים, וכל רגע אתה רואה את הברק יורד עליך, זה מפחיד ביותר. עוד יותר מהרעם, יותר מהרעש. כמו קצ'ושת, אני הייתי בקריית שמונה, נפלו שם מ-4 עד 40 כל יום, ושלושה על ידי, אוטו שלי הרס. זה בדיוק מה שאתה אומר, הרגשה. זה... שרודף אחריכם. זה היה פחד נורא. קצ'ושי ומאום. לא קצ'ושי, אני מדבר על הברקים. השישי. לא, אצלו זה היו קצ'ושי. קצ'ושי, כן. לא. לא אצלי, זה בקריית שמונה. זה בגלל המציאות, דיברנו על זה. בפרשת השבוע צריך לדבר משהו אחר לגמרי. פשוט פרשת השבוע גם צריך לדבר. אבל... ואז פרשת השבוע, ספירת העומר.
אני רוצה לדבר כמה מילים על ספירת העומר. מה זה עומר? זה כמות? עומר זה כמות של תבואה. כמות זרעים? כמות זרעים? לא. כמות קומץ? כמות סיגרי, כמות של קמח. קמח. נפח, אבל זה לא משקל, זה נפח. נפח. זה מסערה? סערה ולא מחיטה. עומר זה מסערה. עומר מסערה. למה צריך לספור לעומר כל הזמן? למה לעומר? מה זה הספירה לעומר? האמת היא שזה מחלוקת אם העומר קובע את הספירה או לא. אם העומר קובע את הספירה, אז היום זה רק דרבנן. אם העומר זה רק אמצעי לספור לקראת מתן תורה, אז זה יכול להיות דורייטה. יש מחלוקת. הרמב״ם סובר שספירת העומר דורייטה גם היום. לכן אני אומר שלפי הרמב״ם צריך להגיד בעומר. ואלה שאומרים שספירת העומר היום זה דרבנן כי אין קורבן, אז זה לעומר. ככה אני חושב שזה החלוקה. בין בא עומר ללא עומר. מה החלוקה? לא עומר זה פירוש הדבר, הכל תלוי בעומר, אז לכן היום זה דרבנן. אם אני אומר בא עומר, אז הכוונה זה רק אמצעי לספור מהעומר. מה נכון? מחלוקת הראשונים. אומרים נהג בא עומר. נכון, נהג בעומר, זה נכון שככה השפה הרגילה זה בא עומר. אבל זה לא משנה את העניין. זה לא משנה. זה תלוי. הספרדים אומרים לעומר. ספרד. גם הספרדים אומרים לעומר. לג לעומר? לא, לג בעומר אומרים. לג בעומר. זה יציב, זה יתייצב. לא, אני אגיד לך למה גם אומרים את זה ככה. אם אתה רוצה להבין למה, אם אתה אומר לג לעומר, זה כאילו אתה לועג לעומר. לועג? מה? פשוט כל לועג? לכן נזהרו להגיד לג בעומר, אפילו הספרדים אומרים לג בעומר, לא לג לעומר, כי זה יוצא צליל לא נעים. אני חושב שזו הסיבה הטכנית. ככה אני סבור, שזה עניין טכני, למה אומרים לג בעומר, כדי שלא יהיה נשמע לא יפה, לג לעומר. אז... אילו שאומרים היום יום ראשון לעומר, זה מה משמעות אותו? לעומר זה כאילו תלוי בקורבן העומר. בלי קורבן העומר אין ספירה. אם אני אומר שזה רק אמצעי, עיקר הספירה זה לקראת מתן תורה, זה בעומר. עומר לא כל כך קריטי כאן, זה רק תחנת דרך לספור. עכשיו אני רוצה ללמוד מה זה לעומר. למה צריך להזכיר כל כך אותה לעומר? לדעתי שני סיבות לעומר. שתי סיבות הייתי אומר. לג לעומר. מה זה עומר? שעורה. שעורה זה מחל שבזמנם היה בעיקר מחל בהמות. היום דווקא יותר מתחילים לערבב את זה למחל אדם. גם כן הם טוענים שבשעורה יש דברים שעוזרים יותר לבריאות מאשר חיטה לבד. היום דווקא מעדיפים להכניס גם את השעורה בחזרה לאוכל לאדם. כי שכחו איך לעשות לחם, נכון. זה סיבה. מכניסים גם את השעורה. עושים בירה מזה. כן, אבל אני מדבר כעת ומחזירים את זה גם למאפים. בארץ אני יודע שבביסקוויטים מסוימים מכניסים את השעורה גם כן. אולי זה, לא יודע, אולי זה גם נותן טעם חדש, לא משנה, אבל... השעורה מסמלת תמיד את המינימום. לחם עניים. שותה? עניים. כאילו בא לומר לנו, אתה רוצה להתכונן למתן תורה, תזכור את השעורה. מה הכוונה? אני רוצה עוד פעם להזכיר לכם מה ש... אני צועק כל הזמן, אבל אני רוצה לחזור על הצעקה הזאת. שערה ושעורה, יש קשר? מה? שעורה. כן, שעורה יש לשערות ארוכות. לא, שעורה, זה משהו במזג אוויר. שערה? כן. אני כבר לא יודע. כי שערה זה בסמר ושעורה זה בסין. שערה זה גם כן בסין. שזה כמו שערות ארוכות הראש שלהם.
אז אני רוצה להדגיש לכם שלדעתי כאן יש צעקה גדולה ליהדות הדתית שצריכה לעשות תשובה גדולה. לא ספרדים משהו? אני מדבר על ה... לא יודע מה אתה מתכוון לספרדים משהו. אני מתכוון שמה שהיום אתה מולה בעיתונות החרדית לנסוע לחוץ לארץ, ליהנות מהעולמה הזה. זה חמור מאוד, לא זה המטרה של החיים. תזכור, שעורה ולא חיטה אפילו. לא לוקסוס ולא ללכת לנסוע לחוץ לארץ בשביל לשטויות. מלון הכי יפה, הכי רבונו של עולם, בעיתונות חרדית, איך אפשר לכתוב בחוץ לארץ, בדיזנדור, בגרמניה עוד. עוד בגרמניה. תראו לאן הגיעו כבר, לאן הגענו. אתמול קראתי בעיתון את הפרסום, החופשה הכי, הכי מוצלחת תהיה לך בגרמניה בדיזנדור. אלון מפואר ביותר. רבונו של עולם, לאן הגענו? עם הכשר גם כן. נכון? כמובן, בלי איך שלא ייסו לשם. אבל זה הכשר על החזיר. זה פה הבעיה. ספירת העומר מדגיש לנו כל הזמן את השעורה. לא, אלה שנוסעים לשם לא בוכים ככה, כנראה יש להם. השאלה, בוכים, איך אפשר לבזבז את החיים השטויות? השטויות לבזבז את החיים. זה אחד. שניים, שעורה גם עוזרת לנו להבין איך לחיות טוב. יש, התחיל פרופגנדה מצוינת. תצאו מהערים הגדולות, לכו לפריפריה. אם אין קמח, אין תורה. לא כתוב אם אין לחם, אין תורה. אם אין קמח, אין תורה. אמרו המפרשים, למה המשנה אומרת אם אין קמח, אין תורה? אני צריך להגיד אם אין לחם, אין תורה. אתה צריך להסתפק גם בקמח. לא רק דווקא בלחם. לפעמים מספיק לך קמח. תעשה כבר, תעשה מה שיהיה. העיקר שיהיה לך מה לאכול. לא חשוב. ברגע שאתה מזכיר לחם, אז אתה כבר שוכח את הצמצום בזה. יש, זה דבר חיובי מאוד. אני שמח מאוד שעכשיו התחילו היהודים הדתיים לפתוח את העיניים, לעשות תעמולה, לכו לפריפריה. כדי שברוך הוא עשה את המחירי דירות יקרים במיוחד בערים הגדולות, בשביל שיעזבו אותם. כתוב בפסוק, כי מציון תצא תורה. צריך להוציא את התורה מציון. זה הפירוש שלי, התרגום שלי, כי מציון תצא תורה. תוציא את התורה, מה? מה נשאר אם יוצא? תמיד יישאר כאן מי שרוצה להישאר. יוצא. תמיד נשארים. בירושלים עדיין יש לך ברוך השם את הכי הרבה ריכוז היהודי. אבל ברגע שיוצאים, משנים את כל ארץ ישראל. זה השינוי הגדול. צריכים לחזור לירושלים באופן עקבי. זה בחגים. עם הקשר חזק. בחגים, בחגים. בחגים, בחגים. קשר לחכמים, לכל מיני דברים. לא, החכמים צריכים גם לצאת. למשפחות. אם ברגע שיהיה ריכוז הזה, אז יהיה גם חכמים שם. צריך לפזר את כל התורה בארץ ישראל. זה יוצא עכשיו, ברוך השם, אני שמח מאוד. שהתחילו לעשות איזה פרופגנדה. אולי מהתחלה כדי לצאת מן הבני ברק. בני ברק בירושלים אותו דבר בשבילי, בשניהם צריך לצאת. איזה פרופגנדה? ללכת ל... פשוט מאוד, להקל על הפרנסה של ההורים, הרי זה הורג את ההורים, הכסף. זה לא פוליטיקה, זה כסף, הם לא יכולים לקנות פה... זה הקדוש ברוך הוא עשה את המחירי דירות במיוחד כדי שילכו, יתפזרו בארץ ישראל. פוליטיקה זה כסף. אין לי ספק שהקדוש ברוך הוא עשה את המחירי דירות יקרים רק בגלל זה. זה גרם לאפולה שנהיה מקום תורה, כרמיאל נהיה מתחיל להיות מקום תורה. בית שמש. בית שמש נהיה עיר תורה כבר, זה כבר כן, נהיה... היה שם... טוב, בית שמש זה כבר שם... יקר, זה כבר לא... זה לא זה צריך לבית לה... שמש גם לעזוב, ללכת כזה. אני זוכר... בנוסרת אלית, בנים עיר חדשה. כן, בנו כבר. גבעת זאב? כן. שתי קרש. גבעת זאב זה לא טוב בשבילי, זה לא מספיק. לא, זה... אבל לא היה שם דתיים בכלל, עכשיו זה שתי שכונות... ענקיות, ש... יש, לי, כן, יש לי שם נרדה באמת. זה כבר, זה יקר גם. זה כבר יקר, זה כבר לא שווה לי.
רוצה שילכו הלאה. אפולה, כל המקומות האלה, ברוך השם, היום... זה חשוב מאוד לשים לב שהקדוש ברוך הוא רוצה שנצא. זה מה שאני רוצה להגיד לכם. מצד אחד צריך לדאוג לפרנסה, אבל הפרנסה זה עומר תמיד. אל תחפש לוקסוס, תחפש מספיק את העומר שעורה. יש, לא שמים לב, בגן שרים עומר עומר שעורה. השיר של הגן הכניסו דווקא את השעורה. זה חדש. לא? מה אתה אומר? חדש. מה הכוונה? לא לאכול חדש, עד עומר. עד עומר, כן. מה זה? ובאמריקה זה משוגעים על הנושא הזה. גם שם הפועל, מה יש שם חדש? לא, באמריקה זורים גם בקיץ את החיטה. מה שהיה חדש זה בישראל? לא, לא. בכל העולם אסור. חדש זה אסור בכל העולם. אין שם בית מקדש, אין לא שם... לא משנה, אבל ארץ ישראל נותן את הברכה לכל העולם, ולכן זה הכל תלוי בארץ ישראל. זה גם כן אחד מהדברים שצריך לשים לב, שכל העולם תלוי בארץ ישראל, לכן לפי התבואה של ארץ ישראל, ככה התבואה של העולם. מה שבארץ ישראל אסור, אסור בכל העולם. כדי שכולם ידעו שארץ ישראל זה המרכז של כל הברכה לעולם. מה שבארץ ישראל אסור? אסור או אסור? אסור לאכול תבואה חדשה לפני פסח. וכל העולם כולו, לכן ברוסיה, אם אתם יודעים, זה היה בעיה גדולה של חדש. ברוסיה לא זורים בחורף. הקרח מקפיא את האדמה, אי אפשר לזרוע בחורף. ברוסיה זה זורים רק בקיץ. למה? יש אזימי. כן, נכון. יש... בסתיו. שזרים... בסתיו. לפני חורף. וזה אחרי... נו, זה נשאר בחורף. באדמה. אני שמח. אזימי. מתחת השלג, ובשנה הבאה כאילו כזה. אז הוא יוצא. ואפילו זה נותן תבואה יותר עשירה, יותר גדולה מרגיל. יכול להיות, אבל... קוספי לעזימי. רגע, זה כבר נובט? יוצא מהזרעים או שהזרעים ש... זרעים מכניסים לאדמה והם עוד לא התחילו לגדול. זה בדיוק, זה הבעיה. זה חדש. לא, שמים לאדמה... זה לא מספיק, זה צריך לצמוח. מה שלא צמח לפני פסח, אסור לאכול. לכן במזרח אירופה, במזרח אירופה... אנחנו לא יודעים אם... במזרח אירופה היה בעיה גדולה של חדש. לכן השגת אריה היה הולך לכל מקום עם גריסים. קערה שהוא לא אכל לחם בכלל. הוא אכל גריסים. הייתי באמריקה שם הרב סולובייצ'יק, נתנו לי את המצות שלו, כי הוא לא אכל לחם שם, רק מצות. גם המצות היה לפני פסח תמיד. איזה רב סולובייצ'יק? רב סולובייצ'יק, האח של רב אורבר, של ישבר. בית השנה זה היה? מה זה חשוב? מה? לא חשוב. סעורה, בואו נזכור את הנושא של סעורה. סעורה, שני דברים, צריך לדאוג לפרנסה. זה אני אומר לכולם, תראו, התורה מזכירה כל הזמן בפרנסה, אבל היא מזכירה גם את הסעורה, הפרנסה מינימלית. אבל צריך פרנסה. אסור לעזוב את הפרנסה. מי שעוזב את הפרנסה, טועה. זה היה טעות, לדעתי, טעות שלנו, של היהדות הדתית. הציונים דאגו לחומר, אנחנו דאגנו לרוח לבד. חסידים לא עזבו פרנסה. אבל לא דאגו פרנסה כללית, פרנסה פרטית רק. מי בנה דברים מרכזיים? סולל בנה, תנובה וכדומה. רק החילונים בנו מרכזיים. מה זה שורש פרנסה? פרנסה לאיזשהו מקום? פרנסה זה לא עברית, זה ארמית. לא, אני לא יודע את השורש שלו. אז לא היה אצל יהודים פרנסה לפני... השם לא היה, היה כלכלה יותר. מה שמעניין זה לשם של מילה לחם, זה אוכל, באמת זה לא רק לחם שאנחנו רגילים, כן? לחם זה מלחמה. מזון זה זין, זה נשק. מצה זה מריבה, כי בדרך כלל על הלחם באים כל המלחמות. המלחמות מתחילות כשיש רעבון במדינה. רגילות, חוץ מהמלך. אבל
אבל מילה לחם זה כוונה אוכל, זה לא רק לחם. לחם זה היה אוכל פעם, כמו שהיה, אתם עוד אולי אתם יודעים מה זה, אתם עוד מזרח אירופה. מזרח אירופה, אני עד היום אוכל לחם, אני זקן, אז אני אוכל לחם. הילדים היום כבר לא יודעים מה זה לחם. אבל זה גם אוכל כללי, כי אם אנחנו... לחם נקרא כל אוכל, כי למה אנחנו אומרים בארצי לחם מן הארץ, ועל סמך זה אנחנו אוכלים עוד דברים. למה? כי הלחם היה תמיד העיקר, והשאר זה היה תפל. היום זה לא ככה. היום זה, אתם הזכרתם הלכה חשובה, רבותיי. היום צריכים לדעת שיש בעיה גדולה עם האוכל שלכם. כן. הדור החדש צריך לדעת שהוא צריך לברך על כל דבר ודבר בנפרד. הוא לא יכול להוציא לחם את הארץ. לא אוכלים לחם. אוכלים לחם כזית, ואחר כך, כשאחרי הדגים כבר אני ראיתי את הדור החדש. מסלקים את אחרי הדגים בליל שבת, כבר הלחם ירד מהשולחן, לא אוכלים יותר לחם. אז ממילא צריכים לברך על הכל, זה כבר לא ככה הלכה. ואף אחד לא שומע את זה. אני בלי נדע בגיליון, אחד הגיליונות הבאים, הפינת ההלכה תהיה על הנקודה הזאת. מי שרצה לצאת הוא קצת אוכל. כל פעם. צריך לאכול כל פעם, זהו. אתם תזכרו את הנאורים שלכם, בצעירותכם אכלתם הרבה לחם. צריך להחזיר לחם טוב. סנדוויץ'ים, טוסטים, אוכלים. גם לחם הוא התקלקל. מה? סנדוויץ'ים, טוסט. כולם אכלו טוסט בעצם. הם לא יודעים מה זה לחם. לא, הם לא יודעים מה זה לחם, אנחנו מבינים איתו. לא. לחם זה חיים. בוודאי, אני אומר לכם, אני גם היום, היום אני אומר להם, אני אומר להם, אם אני לא אוכל לחם, אפילו אם התפוח אדמה אני אוכל לחם. בלי לחם זה לא שווה כלום. לכן אני אומר, אני יכול לברך באמת המוציא לחם מן הארץ ולתת את כל הברכות, כי אצלי לחם זה העיקר. אבל יש סיבה. אוכלים ולא מברכים. יש סיבה, כי לחם אמיתי עם ההכנה כמו שצריך ביממה, הפסיקו לעשות אותו. בגלל זה אנשים התרגלו של לחם זה לא טוב. זה באמת הרבה פחות טוב ממה שהיה לחם. אישה גם לחם. צריך להחזיר. אישה גם לחם. כן. אז מה זה לחם? זה לחמה? מלחמה? לחם זה גם חמה מלחמה. ואומרים מלחמות דתיות. דתיים. מלחמה דתיים. עכשיו מדברים על זה. רליגיוזני וויין. מה? מלחמות קשור לרליגיות, דתיים, גם אומרים, לא רק, יש עוד סיבה למלחמות גם עכשיו. המלחמה הראשונה בעולם היה על דת. קין והבל. אה, כן, כן. קין והבל, קין קינה בהבל שהצליח יותר. לכן הרג אותו, המדרש אומר ככה, על מה התקוטטו? איפה יהיה בית המקדש? קין אומר בחלקי יהיה בני בית המקדש, הבל אומר אני הקרבתי קורבן, השם רוצה אותי, לכן הרג אותו. המלחמה הראשונה הייתה על הר הבית. על הר הבית, מה שיש היום את המלחמה האחרונה של ההיסטוריה זה הר הבית. גם עכשיו. אותו מלחמה, לפי המדרש המלחמה הראשונה היא הר הבית. גם אחרונה? אחרונה גם כן שם. האיראנים עושים על קוץ, מלחמה על ירושלים. כתוב בסחריה. בסחריה כתוב שזה היה מלחמה על ירושלים. אבל יש לנו את טראמפ, זה מעניין, זה לא פשוט. הוא הצליח עם צפון קוריאה, שכנראה שאפילו עם צפון קוריאה הוא הצליח, בגלל שהוא... הכל מצליח. מה? הכל מצליח. מה שהוא אמר, הוא מצליח. הוא מברך את ישראל, הוא מה אתה רוצה? הדבר המעניין ביותר, מה שאחד, סימבולי, זה לא כלום, אבל זה סימבולי. בשגרירות שלו תהיה מזוזה, פעם ראשונה בהיסטוריה שבשגרירות מכניסים מזוזה רשמית. וואו. לא, שגרירות? לפסול את זה, אמריקה קיבלו את מזוזה. ירושלים? ירושלים. לא ירושלים, הוא מכניס מזוזה באופן רשמי. מי? טראמפ. בשגרירות? בשגרירות תהיה מזוזה. פעם ראשונה בהיסטוריה שיש שגרירות עם מזוזה רשמית, עם פרסום. עם פרסום, שעושים איזה עסק. מי יקבע, מי הרב יקבע אתם? הוא משוגע? הוא נורמל יותר מאחרים. הוא מקבל, הוא יודע. זה משוגע. לא כמו אחרים. הוא יודע, מי שמברך ישראל מקבל ברכה. זה מעניין מאוד, לא, המזוזה אצלי זה סימבולית מאוד מעניינת. מה שייך לאמריקה? מה? עשיו קיבל ברכה מיעקב
מיצחק כדי שיעזור ליעקב. זה מה שהיה האידיאל של יצחק אבינו. יצחק אבינו רצה שעשיו יהיה שותף ליעקב. כן, גם אני זוכר, יש לי עוד סיפור קטן לספר לכם, אם זה נכון, אז זה משהו דרמטי ביותר. היה אצלי נציג של, שפנו אליו אבנגליסטים, בשם 50 מיליון אבנגליסטים. אבנגליסטים. האבנגליסטים שהם אומרים, עשינו תשובה, אנחנו מזכירים שעם ישראל זה עם של הקדוש ברוך הוא. אנחנו חוזרים בנו מההחלטה שהקדוש ברוך הוא בחר. זה... כאילו, בשם של אבנגליסטים עולמיים הם מדברים? ככה הם אומרים, בשם, לא, אמריקאים, בשם אבנגליסטים אמריקאים. אה, אם זה נכון, זה עם אותם משיח. אז מה הוא אומר? הם מקים על חטא, והם אומרים, הם רוצים לעשות תשובה על זה שהם האמינו שהנצרות לקחה את התפקיד של היהדות. הם רוצים להחזיר את התפקיד של היהדות למקום של האמיתי. הם ממשיכים להאמין באיש הזה, חוץ מזה. הם ממשיכים להאמין באיש הזה. זו השאלה, תלוי מה אמר זה. אמרתי לזה שהיהודי שבא אליי, אמרתי לו, תגיד להם ככה. אם אתם מאמינים בשיעה אישיות היסטורית, זה יפה מאוד, אתם צודקים. אם אתם מאמינים שהוא משיח, לכם מותר, לנו אסור להאמין שהוא משיח. אבל אם אתם מאמינים באלוקות, אז אסור בשום אופן לדבר איתך. אבל ממשיכים על זה. אני לא יודע, זה יכול. פה אנחנו צריכים לתקן אותם. פה העבודה שלנו עכשיו לתקן אותם. זה המשך של מסלול שהאפיפיור התחיל, כן? למה זה... לעם ישראל יש הצלה עליונה בלי דרך. כן, זה יש כאן, יש פה משהו גדול מאוד, וטראמפ גם כן חשוב בתמונה הזאת. הקדוש ברוך הוא עשה שהרפורמים לחמו נגדו. זה היה מתנה גדולה מהשמיים של הרפורמים, אחרי הוא זרק אותם. הרפורמים עכשיו מקבלים את המקום האמיתי שלהם, מתחילים להיות בצד. ולא במרכז. כל הזמן הם היו במרכז. הם הרסו את הכל. הנס גדול שהוא מצליח. נכון. הוא מצליח. זה לא טבעי בכלל. נגד כל התקשורת, כולם אכלים לו אותו מהתחלה. כמה זמן הוא פעל? שנה פלוס, שנה וחצי כמעט. בשנה וחצי מאז שבחרו אותו. וזה מעניין שהוא אמר שעוד... כבר שנה וחצי, אתם עוד מזכירים בחירות שלי. זה נושא מרכזי, אם הוא נבחר נכון או לא. טוב, זה שטויות כבר, לא. היום האמריקאים כבר מסכימים, שהרבה יותר מסכימים איתו. יותר ויותר, כי הצלחה הכלכלית שלו, היא משנה את היחס. היא מסירה את עשייה הכבדה למלוכש. איך רואים שיש לו הצלחה כלכלית? הכסף, יש יותר כסף לאמריקה. כן, יש צמיחה כלכלית. לאמריקה כעת יש פחות מבוטלים. יש הרבה מקומות עבודה. לא, זאת, יש כאן דברים גדולים מאוד שלא נחמיץ אותם. בחוברת אני כותב למה אני לא אומר הלל ביום עצמאות, בגלל שאנחנו לא שמנו לב מה שקורה כאן. לא אומרים הלל? לא אומרים הלל ואומרים תחנו, שהקדוש ברוך הוא בוכה. שקיבלנו רק 100,000? כן, במקום בדיוק. הפסדנו את המיליונים, אנחנו שמחים עם 100,000 שהקדוש ברוך הוא נתן לנו ושולחים את המיליונים שהפסדנו. זה החוברת החדשה שכתבנו על הנושא הזה. אבל אנחנו קיבלנו מיליון הזה בבנק. כן, אבל... הוא יבוא אליהם. תיקח את זה כמה שיותר לבית הכנסת. תיקח לבית הכנסת שלך. מנוגי. תיקח הרבה, תיקח הרבה. כמה שאתה חושב שיקרו בזה. כאשר אומרים בעומר זה מן התורה או מן הרבנן? מה? כאשר אומרים היום, יום אחד... בעומר זה... בעומר זה מן התורה, או לא מן התורה? תיקח לבית הכנסת שלך כמה שאתה יכול. כאשר אומרים היום יום ראשון בעומר, זה אמצעי? מה? הרב אמר שכאשר אומרים יום ראשון בעומר, זה אמצעי. זה רק טכני. זה מדרבנן? זה דורייתא, הפוך. כי עיקר הספירה זה בגלל מתן תורה. תודה רבה, כבוד הרב. אורי, אתה יש לך רכב היום?